עכשיו, מה נשים רוצות? מה הן רוצות? נכון. מה גברים רוצים? יפה, הלאה. עכשיו, מה נשים רוצות ומה גברים רוצים, בסדר? מה נשים רוצות ומה גברים רוצים? מה הם רוצים? האם אישה רוצה שתהיה אלים כלפיה או שתהיה נחמד כלפיה? מה אישה רוצה? מה גבר רוצה? הוא רוצה אישה שתרד עליו או שתכבד אותו? מה גבר רוצה? נכון? עכשיו תקשיבו טוב טוב. אתה תעשה שאלה, מה אישה רוצה? נגיד שאתה רוצה מישהי, מה היא רוצה? היא רוצה שתאהב אותה, היא רוצה שתעריך אותה, מה היא רוצה? עכשיו, האמת היא שמה נשים רוצות, מה גברים רוצים, האמת היא שכל האנשים בעולם, בכל קטגוריה וקטגוריה שתשאל, אנשים, גברים, נשים וטף, כל קטגוריה שתשאל מה הם רוצים, התשובה היא שהם רוצים גם וגם. כל האנשים בעולם, בכל הקטגוריות, בכל התחומים רוצים גם וגם. כל האנשים שחיים בתוך תוכם רוצים גם למות, וכל המתים הם רוצים גם לחיות. בסדר? מה זה אומר? זה אומר לצורך אני אגיד אישה. אישה גם רוצה שתהיה אלים כלפיה, והיא גם רוצה שתאנס אותה, בסדר? היא אומרת את זה בכוונה כדי להקצין, שזה לא באמת הקצנה, אפשר להקצין את זה גם עוד יותר. ובצד שני, היא גם רוצה שתהיה מוכן שיהרגו אותך למענה, ושתהיה מוכן שינסו אותך בשביל שהיא לא, בשביל שהיא תישן צהריים יותר טוב. עכשיו, הרעיון הוא שבן אדם תמיד רוצה גם וגם. השאלה היא במינון, בכמות, בתזמון, באיכות, בהקשר. זה הכל, אבל בן אדם תמיד בכל תחום בעולם רוצה גם וגם. כל דבר יש בו חיסרון ויתרון, בן אדם תמיד רוצה גם וגם. אין שום דבר בעולם שבן אדם רוצה רק את הדבר הזה ולא את ההפך. אין כזה במציאות כולה. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאם אתה נגיד מחזר אחרי מישהי לדוגמה, צריך לדעת מראש שהיא רוצה גם וגם. עכשיו, אם אתה נגיד תעשה טעות ואתה תגיד טוב, מעכשיו אני צריך לחזר אחריה. מעכשיו אני אראה לה שאני אוהב אותה. ואתה תלך רק על הקו הזה, אתה עושה טעות. כי בתוך תוכה היא גם רוצה שתראה לה שאתה אוהב אותה, היא גם רוצה שתראה לה שאתה לא אוהב אותה. גם וגם, היא גם רוצה שתהיה זמין עבורה, היא גם רוצה שלא תהיה זמין עבורה. היא גם רוצה שתהיה נחמד עבורה, היא גם רוצה שלא תהיה נחמד עבורה. היא גם רוצה לחשוב שכל הבחורות בעולם רוצות אותך, היא גם רוצה לחשוב שאף אחד לא רוצה אותך, היא גם רוצה שתקנה לה, והיא גם רוצה שלא תקנה לה. בן אדם רוצה גם וגם. אלא מה? הכל תלוי מינון, הקשר, סיטואציה וכו' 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 וכו'. בטראומות לא, בטראומות תלוי, בטראומות ובהקשרים ובפירושים, זה אומר מה היא רוצה כרגע. אולי ביחס לזה, זה מה שמשנה את הרצונות. אבל הראינו שבזוגיות אסור לטעות ולחשוב שמישהו רוצה רק X. אסור לך לשבור את ההגה רק ימין או רק שמאלה. אתה צריך לדעת, צריך לנתב ימינה, שמאלה, קצת ימינה, קצת שמאלה, הרבה ימינה, הרבה שמאלה. במילונים שונים. החוכמה זה לדעת לקלוט את הטיימינג. כרגע אני צריך להיות קצת יותר נחמד, קצת פחות נחמד. להיות נחמד במובן הזה, להיות לא נחמד במובן הזה. להיות יותר סמכותי, להיות יותר מכיל, להיות יותר קשוח, להיות יותר... זה כל פעם השאלה במילונים. אם אתה יודע את המילונים הנכונים, אתה יכול להשיג, לעשות טוב לבן אדם השני וירצה אותך. אבל החידוד הוא שאל תחשוב שבן אדם רוצה רק X, אלא בן אדם רוצה גם וגם. עכשיו, זה נכון שבפורמלי יש אנשים שלא עסקים, יגידו, מה זאת אומרת? אני רוצה רק X. אבל זה לא נכון. גם אם תבין הבן אדם רק X, הוא לא ירצה אותך, הוא רוצה גם את ההפך. בכל תחום בחיים. עכשיו, אז מה בחורה רוצה? שתראה לה שאתה מקנה לה או לא? מה היא רוצה? שתמיד תקנה לה או לא? מה היא רוצה? שתמיד תאהב אותה או לא? גם וגם. תמיד בכל התחומים בעולם זה גם וגם. עכשיו, החוכמה היא זה לדעת מתי זה ומתי זה. אבל מה שבטוח נכון, שהיא רוצה גם וגם, או הוא רוצה גם וגם, כולם רוצים גם וגם.